הידרדניטיס סופורטיבה היא מחלת עור דלקתית כרונית הנחשבת קשה להתמודדות ביחס למחלות עור אחרות. היא מופיעה בקרב 1 עד 4% מכלל האוכלוסייה, כאשר הנפגעות העיקריות ממנה הן נשים. על המחלה, מאפייניה, השכיחותה והגורמים לה בסרטון הבא. הידרדניטיס סופורטיבה זה מחלה כרונית דלקתית של יחידת השיער באזורים שעשירים בבלוטות זיעה פוקריניות. להבדיל מבלוטות הזיעה הרגילות שנמצאות בכל מקום בעור והן מתנגזות ישירות לפני השטח ואחראיות על ויסות החום שלנו, בלוטות זיעה אפוקריניות נמצאות באזורים מסוימים בקיפולי העור, והתפקיד המיוחד שלהם באדם אינו ידוע עד היום. המחלה תוקפת אזורים שהם עשירים בבלוטות זיעה אפוקריניות, וזה בעיקר בתי שחי ומפסעות. בגברים יש בנוסף גם שכיחות יתר באזור העכוזים, בין העכוזים, בחיץ שבין העכוז לבין איבר המין, ובנשים גם מתחת לשדיים ובעור השדיים. משום מה, מתחיל תהליך דלקתי באזור המאוד שטחי של סקיק השיער, כאשר התהליך הדלקתי הזה אינו זיהומי. בהמשך תהליך הדלקתי הזה מתחיל להתרחב, מעמיק, ותופס באופן משני את בלוטות הזיעה הפוקריניות שמתנקזות לתוך סקיק השיער. בשונה ממורסה רגילה שהיא מפרישה ואחר כך נסוגה, וזהו, ובדרך כלל אין יותר הישנויות, בהידרדניטיס סופורטיבה המורסה לא רק שבדרך כלל לא נסוגה, אלא מתווספים גם נגעים נוספים אחרים, כואבים ומפרישים. המחלה הזאת היא די שכיחה, אין נתונים ברורים בארץ, אבל ידוע למשל בארצות הברית שהשכיחות שלה היא בין 1 עד 4% מהאוכלוסייה. היא יותר שכיחה בנשים מגברים פי 3 עד 4. היא מתחילה להופיע בעיקר בתחילת שנות ה-20 ונמשכת עד אמצע שנות ה-50 ואחר כך היא דועכת. יש קשר ברור בין השמנת יתר ועישון לבין המחלה וגם לבין חומרתה. יש גם קשר בין סיפור משפחתי של הידרדניטיס סופורטיבה לבין המחלה. עד כ-30% מהחולים מספרים שההורים שלהם או אחד מההורים גם סבלו מהמחלה הזאת. ועד היום אותרו מספר גנים שקשורים במחלה הזאת. בנוסף, יש קשר עם סיפור של אקנה קשה, ולמעשה יש איזשהו דמיון בין הממצאים באור של אקנה לבין הידרדניטיס סופורטיבה. רק באקנה זה כמובן, אתם יודעים, זה בפנים, והידרדניטיס סופורטיבה זה באזורי קיפולי האור. המחלה גם קשורה יותר בשכיחות יתר למחלות דלקתיות של המעיים, כגון קרונס, ולעיתים מלווה עם דלקת מפרקים לא ספציפית.